את רוצה להגיע ללידה שלך חזקה וגמישה ולא מותשת וכאובה. ואת רוצה להגיע ללידה שלך כשאת יודעת שאת יכולה להתמודד עם כל הכאבים של הצירים שכל כך מפחידים אותך. ואת רוצה להגיע ללידה שלך, האישה החזקה הזאת, האימא הזאת, שאת רוצה שהתינוק שלך יפגוש ברגע שהוא יוצא. ובשביל להצליח לעשות את כל הדברים האלה, את חייבת להתכונן טוב טוב ללידה שלך. אני יעל שלי, אני פיזיותרפיסטית לרצפת הגן, ואני גם מכינה ללידה. ביחד נלמד איך להתכונן ולהכין את הגוף ואת הנפש, דרך הרבה עבודה עם הגוף, דרך נשימות, לדעת איך לנשום טוב, מה לעשות כדי ללחוץ נכון ואפקטיבי, איך להכין את רצפת הגן שלך טוב טוב ללידה, כדי שהיא לא תיקרע ולא תיהרס ותמשיך לתפקד כמו שצריך גם ביום שאחרי הלידה. וחשוב לא פחות, איך תדעי מה לעשות גם בשעות שאחרי הלידה, כדי שתוכלי להיות האימא שאת חולמת להיות, חזקה ומתפקדת. אז כדי להצטרף לקורס, אנחנו מתחילות ממש בקרוב. תלחצי פה, תקראי את כל הפרטים הטכניים ותצטרפי.